עם פיקו גומלו, כולם נהנים. עם פיקו גומלו, בנות וגם בנים. כל שבת בכיף יחד נקייף, נשתלל לכתב עד שנתאייף. עם פיקו גומלו, כיף חיים. בוקר טוב! בוקר טוב לכולם, איזה כיף אני התעוררתי. אנחנו פוגשים אתכם שוב פעם בשבת בבוקר, באנרגיה, עם מצב רוח טוב. בוקר טוב, בוקר טוב ילדים, בוקר טוב פיקו. רגע, קורבנו שנייה, רגע, אני פה, שוב. וואי, הופה למעלה, פיקו, שמאלה. פיקו, אנחנו בשידור. רגע, שנייה, אוף, קורבנו, הפסעתי בגללך, אוף. תגיד, מתי הפינה החדשה שלנו, מתי היא מתחילה? פיקו, אנחנו התחלנו, אנחנו בשידור. כבר בשידור? אנחנו בשידור! אז למה לא אמרת קודם? אני אומר לך, אתה כזה מרוכז בטלפון שלך כל הזמן. אז תגיד, אז מה אנחנו, על מה הנושא שלנו היום? אנחנו נדבר בדיוק על הדבר הזה. על מה? שאתה משחק כל הזמן בטלפון. בדיוק כמו הילדה שלי, כל היום תקועה בתוך הטלפון. היא בתוך הטלפון? תוציא אותה, אולי היא צפוף לה, הצילו, לא, לא, זה ביטוי, שהיא כל היום בטלפון, אגב, היא כל היום משחקת בטלפון. מה? אני לא כל היום בטלפון, אני סך הכל כמה שעות בבוקר, בצהריים אחר ובערב, ולפני השינה, זהו, סך הכל. אתה כן כל היום בטלפון, פיקו. מה? אתה כל הזמן משחק בטלפון, ואין לך זמן אפילו לעלות איתי לשידור. אז מה עושים? יש לי שיטה. עוד פעם שיטה! מה השיטה שלך? אני עשיתי שיטה עם הילדה שלי. כן. שיש זמן שאנחנו לא נוגעים בטלפון בכלל. למשל... בכלל? כן. אנחנו, למשל, ב-4 עד 6 אחר הצהריים? כן. אנחנו לא נוגעים בטלפון בכלל. ומה אתם עושים? אנחנו משחקים, מדברים, זה הזמן להיות עם המשפחה, ולהיות עם חברים. נשמע כיף. כן. ובשבת? כן. אנחנו לא נוגעים בכלל בטלפון. כל שבת? כן, אתה יודע מה אנחנו עושים? מה, זה בטח משעמם לכם נורא. לא, זה הזמן למצוא צעצועים חדשים, ולדבר, ולהזמין חברים, ולראות משפחה, ואפילו ללכת לטייל. אני גם רוצה לבוא איתכם את הילה, אני יכול לבוא איתכם. ברור שאתה יכול. וואי, כבר גומל, אתה יודע, אני עכשיו אני נזכר שיש לי מסעית שהרבה זמן לא שיחקתי בה. אוי, וגם הבובה החמודה שלי של, שאני אוהב לעשות לה, כזה לשחק איתה ולעשות לה קולות כאלה והיא זזה כזה. וואי, כבר גומל, לא? מה? שמע, זה רעיון מעולה. אני אאמץ את הרעיון הזה. אז כמו שאמרת, רגע, בין 4 ל-6 אחר הצהריים, לא לגעת בטלפון, להיות עם המשפחה והחברים. ולשחק. ובשבת, בכלל לא. בכלל. בכלל, בכלל. נכון. יאה. ותנסו את זה גם אתם ילדים, וגם אתם שם ילדים. איזה כיף. תנסו זה... מדי פעם. כן. להזיז את הטלפון הצידה, להיות עם המשפחה והחברים. קוגומלו, זה רעיון מעולה. אני חושב שהפעם למדנו משהו מאוד חשוב. נכון. כן? אז שישי וואווה. מה קרה לך? שישי וואווה, ילדים. נתראה בפינה הבאה. ביי, ברזיל. פיקו. מה? יש לך טלפון. רגע. הלו? עם פיקו גומלו,